ברוכים הבאים. בימים אלו, משרד התחבורה ורכבת ישראל עובדים על עשרות מזמי דגל מצפון ועד דרום, שיעזרו לנו להתאים את עצמנו לביקוש הגובר וישפרו את חוויית הנסיעה ברכבת. אבל במקום לספר איך כל זה ייראה, בואו איתי לקפיצה קטנה לעתיד. תמיד חלמתי להגיד את זה. אנחנו ב-2028 בתחנת רמלה דרום. בעתיד תוכלו להגיע בקלות מרמלה ומשאר אזורי השפלה למרכז ירושלים בזכות מיזם 431 שמחבר את ירושלים למישור החוף הדרומי במסלול עוקף תל אביב. שווה, לא? הם למשל בדרך למפגש גיימרים, והם חוזרים מפסטיבל מוזיקה בצפון. פשוט עם המסילה המזרחית בתוואי כביש 6 שתעזור להפחית את הצפיפות בקו החוף, יש יותר מדי אפשרויות. והם בכלל בדרך למרוץ לילה. מקרה קלאסי של המסילה הרביעית באיילון, שתגדיל את קיבולת הרכבות לתחנות תל אביב. איזה פתרון? השינוי בדרך. משרד התחבורה ורכבת ישראל לעתיד תחבורתי טוב יותר.